ואת הארץ כי אבות עומדים מהר מעל הארץ שאתם עוברים את הירדן שמה לרשתה לא תעברו ימים עליה תשמד והפיץ אדוני אתכם בעמים ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג אדוני אתכם שמה ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון ותשתם משם את אדוני אלוהיך ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך ובכל נפשך אדוני מבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת אדוני אלוהיך ושמעת בקולו כי אל רחום אדוני אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך לא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם נשענה לימים ראשונים אשר היו לפניך ומן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ומקצה השמיים ועד קצה השמיים הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמוהו השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך העת כאשר שמעת אתה ויחי או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות באותות ובמופתים ובמלחמה וביד מצקה ובשורה נטויה ובמוראים גדולים ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים אין עוד מלבדו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אלוהים וחיי העולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. רבנן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אוי אדוני אלוהינו מלך העולם אוי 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 אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים אין עוד מלבדו הנה השמיים השמיעך את קולו לייסרך ועל הארץ ערכה את ישועה גדולה וברב שמעת מתוך האש הנה השמיים השמיעך את קולו לייסרך ועל הארץ ערכה את ישועה גדולה וברב שמעת מתוך האש ותחת כי אהב את אבותיך ויבחר בקרבו אחריו ויצליח בפניו בכוחו הגדול ממצרים להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך להביאך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה וידעת היום והשבות אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים מעל ולארץ מתחת את עוד וידעת היום והשבות אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת את עוד ושמרת את חוקיו ואת מצוותיו אשר
אנוכי מצווך היום, שניתן לך ובניך אחריך. ושמרת את חוקיו ואת מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, אשר ניתן לך ובניך אחריך. ולמען תאריך ימים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. ולמען תאריך ימים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת, חיי עולם נטעם את רוחנו. אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת, חיי עולם נטעם את רוחנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה, גדל והתקדש שמי רבה, ועלמא דברת ומוטה ביד נחמד ושבט וחונה לקרב ושיחי. חי יכול וכל בית ישראל, חי יכול וכל בית ישראל. באה עגלה ובזמן קריב ומיגוע ואין יהא שמי רבה וברך לעליו ולזמן והיה יתברך וישתבח ויתפר מרסודה ולגדלה שמוצא בריחו לאלת כל ברכתה שירתה תשלונתה ולחמתה סוכנה זמן ואבין